ותם רבותיי, את השיחה הזאת אני רוצה להקדיש לאיראן. לא בנושא הנשק הגרעיני, לא בנושא המסע ומתן בין איראן והמעצמות, לא בעניין הטרור האיראני בתימן, בעיראק, סוריה, לבנון, אלא בעניין אחר שבדרך כלל לא מרבים לדבר עליו, בוודאי לא בתקשורת הישראלית. וזה נקודת החולשה של המדינה, כן, האיראנית, שבאיזשהו מקום גם, אולי גם ניתן לנצל אותה. ולמה אני מתכוון? איראן היא מדינה שיש בה הרבה מאוד עמים. העם השולט, העם המרכזי שם, זה הפרסים, שהם כמחצית מהאוכלוסייה, אולי אפילו פחות. ומסביבם, באזורים הפריפריאליים של המדינה, יש עמים אחרים. בצפון, אזרים, מדרום לאזרבייג'אן, שפעם הייתה בברית המועצות, שהיום היא מדינה חופשית, אבל מדרום להם יש אזרים שהם באיראן. גם הבירה ההיסטורית של האזרים, העיר טבריז, נמצאת היום באיראן. ממערב להם, בצפון מערב איראן, יש האזור הקורדי, שהוא ההמשך של האזור הקורדי של עיראק. ממזרח לאזרים יש טורקמנים, שהם ההמשך של טורקמניסטן, שפעם הייתה בברית המועצות, שגבלה באיראן. והם טורקמנים, כמו אחיהם בטורקמניסטן. בדרום המדינה יש שתי קבוצות אתניות. בדרום מערב המדינה, באזור ששולט וחולש על המפרץ הפרסי, זה ערבים שחיים באזור שנקרא אחוואז, פעם נקרא ערביסטן. וממזרח להם, דרום מזרח איראן, יש בלוצ'ים, שהם המשך של העם הבלוצ'י, שחלקו באיראן, חלקו בפקיסטן וחלקו באפגניסטן. זאת אומרת שהמרכז האיראני הוא פרסים, והפריפריה זה עמים אחרים. אלה חמישה, כן, האזרים, קורדים, טורקמנים, ערבים, בלוצ'ים, ויש עוד עמים רבים, קטנים, באזורים שגם כן, גם הם פריפריאליים, מזנדרנים, קספיאנים, לורים, קשקאים, ועוד. המדינה האיראנית, שכמובן המיעוט הפרסי, או הקבוצה הפרסית, שולטת בה, כבשה, השתלטה על האזורים הללו בזמנים שונים בהיסטוריה, ובעיקר בתחילת המאה ה-20, כאשר הגבולות של המדינות באזור הזה התגבשו, בעיקר במעורבות בריטית, רוסית, לא ניכנס. בכל מקרה, ההרכב האוכלוסייה של איראן הוא הרכב כזה מאוד מאוד, עם הרבה מאוד קבוצות שאינם פרסיות, ולצורך העניין נקרא להם כאן בשם כולל העמים הלא פרסיים. המדינה שולטת בהם ביד רמה ובזרוע נטויה ובחרב שלופה. העמים הללו סובלים תחת הכיבוש, או תחת, כפי שחלקם אומרים, תחת השליטה האיראנית. נכון, חלק מהם הם עברו תהליך של אינטגרציה במדינה, בעיקר הקבוצה האזרית בצפון, שהם, השפה שלהם היא טורקית, פחות או יותר, עד כך שחמינאי, המנהיג העליון של איראן היום, הוא ממוצא אזרי, לפחות בחלקו. זאת אומרת שהקבוצה האזרית, שהם כ-20 מיליון בני אדם, בסך הכל באיראן יש יותר מ-80 מיליון, אבל האזרים מוערכים בכ-20 מיליון בני אדם, הם, כן, נעשה מאמץ גדול לחבק אותם ולקרב אותם ולתת להם כל מיני משרות, כמו המנהיג העליון וכו', אבל לא כולם שותפים לעניין הזה. חלקם חולמים על עצמאות או אפילו הצטרפות לאזרבייג'אן, המדינה החופשית שפעם הייתה תחת ברית המועצות. הקבוצה, או שתי קבוצות שסובלות ביותר מהשליטה האיראנית, הן הקבוצות הדרומיות, זה הערבים בחבל אחוואז שמשיק למפרץ הפרסי, וממזרח להם הבלוצ'ים, כן, שנמצאים בדרום מזרח המדינה.
הדיכוי שם קשה מאוד, בעיקר באחואז. באחואז נמצאים כל מקורות, או הרוב הגדול של מקורות הנפט והגז האיראנים. זאת אומרת, המדינה לוקחת את הנפט והגז שהוא נמצא תחת הרגליים של האחואזים הערבים, ומשתמשת בזה לצרכים שלה. הם לא רואים מזה כלום, חוץ מאשר את הפסולת שמופקת מבארות הנפט, וזה פסולת רעילה, ומבתי הזיקוק, הולכה, הטענה, כל התעשיית נפט היא תעשייה מזהמת ביותר. מזהמת גם את האוויר, וראינו את זה במפרץ חיפה עם מפעלי הזיקוק שם, גם מזהמת את המים, זאת אומרת, מים שאנשים שותים, גם את האדמה שבתוכה מגדלים את הגידולים. אז אנשים נושמים, אוכלים ושותים רעלים במשך שנים על גבי שנים. עד דכך שהרבה מאוד מהילדים שנולדים באזור אחואז, הם נולדים עם מומים ועיוותים גנטיים, מכיוון שהאימהות במהלך ההיריון הן נושמות, אוכלות, שותות את הרעלים שמופרשים מתעשיית הנפט. אז זה דבר אחד. דבר שני, מה שהאיראנים עשו שם, זה את כור החשמל, כור שמייצר חשמל בעיר בושר. זה באזור אחואז. זאת אומרת, שאם יקרה שם אסון כמו מה שקרה בצ'רנוביל, מי ייפגע? לא הפרסים שנמצאים במרחק, אלא הערבים שגרים שם. בשנה האחרונה, בגלל הבצורת שיש באזור הפרסי, המדינה היטטה כמה נהרות שזורמים, כן, באזור אחואז, ולקחה את המים שלהם. אזורים אדירים באזור אחואז, שהם היו אזורים חקלאיים, התייבשו לחלוטין. עשרות, אם לא מאות אלפי ראשי בקר וצאן, מתו השנה, בשנת 2021, החל מהקיץ, בגלל העניין הזה של המים שלקחו להם, כן, פרות בלי מים מתות. וגרוע יותר, קטר, כן, הבת ברית של איראן, הרי מארחת את משחקי המונדיאל בשנת 2022, ולא נעים לקטרים להביא את כל העולם לארץ שאין בה עץ ואין בה, כן, זה, קטר זה מדבר. אז הם קנו או קיבלו או ביקשו מהאיראנים לתת להם עצים, אז האיראנים עוקרים את עצי התמר המניבים מאחואז, ושולחים את זה לקטר, כדי שלקטר יהיה יפה בעיניים. ולאוכל, כן, התמרים שהם אוכלים, אין להם מה לאכול. זאת אומרת, כל השליטה האיראנית באחואז היא דיכוי נורא ואיום. ואם האחואזים אומרים משהו, או מתקוממים כנגד הדבר הזה, אז המדינה תופסת מנופים, כן, כאלו שנוסעים בדרכים, ותולה עליהם אנשים. ובבוקר אנשים הולכים לעבודה ועוברים ברחוב ורואים מנוף בעליו, כמה אנשים תלויים, כן, מהזרוע של המנוף, ואחרי שכולם ראו מורידים אותם, והמנוף הולך להתחיל את העבודה היומית שלו. ככה בני אדם חיים באחואז. הזעם שלהם, של הערבים שחיים באחואז, וזה 10 מיליון איש בערך שחיים שם, מתועל לכיוון של מרד, לא נגד השלטון, אלא נגד המדינה. זאת אומרת, הם היו גם מדוכאים בימי השח, לא רק בימי היתולות, החל מ-79. הם גם היו מדוכאים על ידי השח, ולכן הם רוצים להיפרד מהמדינה ולקבל עצמאות. העולם הערבי נטש אותם. לא אכפת לו מהם. פעם הסעודיה הייתה עוזרת להם, וכנראה שהאיראנים שכנעו את הסעודים בדרכיהם הידועות להפסיק לתמוך באחואז. וגם הבלוצ'ים. להם גם היה איזשהו ארגון ג'ונדלה, שפעם, כן, היה עושה פיגועים, עד שהרגו את המנהיג שלו, אחד בשם ריגי, והיום יש להם ארגון שכנראה הוא המחליף שלו, ג'ייש אל-עדל, צבא הצדק, שהם מפגעים מדי פעם בכוחות האיראנים ששולטים על בלוצ'יסטן. לאחרונה האיראנים מן האוויר, עם כלי טייס בלתי מיואש, חיסלו איש דת, בלוצ'י, מוסלמי, בלוצ'י, מכיוון שהוא היה מדבר כנראה בדרשות יום שישי נגד האיראנים. זאת אומרת, שפה מדובר בדיכוי לא נורמלי. לפני כמה ימים, ואנחנו מדברים היום בינואר 2022, האיראנים הכניסו לכלא 10 שנים
בחורה קורדית, מהאזור הקורדי, שכל מה שהיא עשתה, כל החטא שלה היה זה שהיא לימדה ילדים את השפה שלהם, את הקורדית, מכיוון שהילדים צריכים לדבר בית הספר פרסית ולא קורדית. כך זה גם בערבית, כן, הם לא יכולים לדבר ערבית בבתי הספר באחוואז, ולא יכולים לדבר בלוצ'י, באזור הבלוצ'י וכו'. זאת אומרת, פה יש דיכוי תרבותי, לא רק דיכוי פיזי. ולאחרונה התחילו גולים מכל אותם עמים פריפריאליים של איראן, לדבר על מרד. מרד, למרוד במדינה כדי להשיג את העצמאות שלהם. והתחילו להתארגן. אז עד היום הם היו מאוד מפולגים. גם בתוך כל קבוצה, יש שם ליברלים, ויש שם מסורתיים, ויש שם אנשי דת, ויש שם דתיים, ויש שם חילוניים, ויש שם סוציאליסטים וקומוניסטים, וכל מיני כאלה שלא דיברו אחד עם השני. ובנוסף לכך, ערבים מאחוואז לא דיברו עם בלוצ'ים, והבלוצ'ים לא דיברו עם קורדים, ולא עם האזרים, ולא עם הטורקמנים, ולא עם האחרים. בחודשים האחרונים התחילה תופעה של ניסיון לשתף פעולה בין כל הקבוצות, הליברליים והדתיים וכל האחרים, וגם לתאם בין הקבוצות האתניות, זאת אומרת ערבים יחד עם קורדים, ויחד עם בלוצ'ים וכל הדברים האלה. המנהיגויות שנמצאות בחול, התחילו לדבר על מרד. מרד ממש, מרד גדול, שיתחיל ב-16 במרץ 2022. למה 16 במרץ 2022? בגלל שבאותו יום, זה יהיה יום רביעי, חל חג זורואסטרי, שהפרסים כן חוגגים, שנקרא צ'אר שמבה סורי, זאת אומרת, יום רביעי של האש, שבו באופן מסורתי הם, כן, פעם עובדי אש, נדבר על כן, הדת הזורואסטרית שהייתה לפני האסלאם, הם היו עושים מדורות, קופצים וכל מיני פולחן אש, הם ממשיכים עם זה עד היום, כמסורת לאומית איראנית, וזה מאופיין בכל מיני בלגנים ברחובות, אפשר לחשוט את זה ללג בעומר רק פי 100. ומה שהם החליטו השנה לעשות, זאת אומרת 2022, שב-16 למרץ 2022, הם יפרצו לרחובות, כולם, כל העמים הלא פרסיים, ובמקום מדורות הם ישרפו תחנות משטרה, מחנות צבא, מרכזי שלטון ומודיעין, משרדי ממשלה וכל תשתיות, כל מה שרק אפשר בשביל להפיל את המדינה. אם זה אכן יקרה, אינני יודע, אני לא נביא, והם גם לא מספרים לי כולם מה הם הולכים לעשות ומה לא. חלק מספרים, חלק לא. אבל כאן צריך להבין, אם יפרצו לרחובות 10,000 פה, 5,000 שמה, 100,000 במקום אחר, המדינה תפרק את זה תוך יום, תוך יומיים, יארגו, כן, ירצחו ברחובות כמי שצריך, יקלו ממנופים את מי שיתפסו, את המארגנים, ובזאת יגיע קץ לדבר הזה. אבל אם יפרצו לרחובות 40 מיליון איש, שזה בעצם העמים הלא פרסיים של איראן, אז הדבר הזה יכול להביא את המדינה אל קיצה. א', בגלל הכמות, הצבא, המשטרה וכל כוחות ביטחון לא יצליחו לפרק, כן, 40 מיליון איש שפורצים לרחובות ועושים את המדינה. זה דבר ראשון. דבר שני, ארגוני הביטחון של המדינה מלאים גם באנשי המיעוטים, כן? שמשרתים באמצעי הביטחון, בצבא, במשטרה, בבסיג', כל המשטרה האזרחית, ואולי גם בפסדרן, זאת אומרת, במשמעות המהפכה וכו'. אם אותם אלו, מימים האחרים, יעזבו את תפקידם, או אפילו יפנו את רוביהם כנגד חבריהם באותם, זה רק בגלל זה שהם שייכים לקבוצה אחרת, יבגדו במדינה ויפעלו כנגדה בגלל שהם נאמנים, הערבים לאחוואז והבלוצ'ים לבלוצ'יסטן וכו'. אם הם יפעלו כנגד זאת מבפנים, מתוך ארגוני הביטחון, זה יכול להביא שינוי לא נורמלי וקריסה של אמצעי הביטחון או של ארגוני הביטחון של איראן. עוד דבר, שאותם עמים לא פרסיים, הם קוראים גם לעיראקים, לעיראק, ולסורים, וללבנונים, ולתימנים, להתקומם גם הם כנגד המיליציות האיראניות שנמצאות בעיראק, בסוריה, חיזבאללה, בלבנון וכו'.
האם לבנון יכולה להתקומם כנגד חיזבאללה? אני קצת בספק. אבל לך תדע, ייתכן מאוד שהמדינה בלבנון תגיע לכזה מצב של אנשים כבר אין להם מה להפסיד, הם יפרצו לרחובות כנגד השליטה של חיזבאללה בחיים שלהם וגם במוות שלהם. גבירותיי ורבותיי, אני לא נביא ולא בן נביא, ואינני יודע מה יהיה ב-16 למרץ 2022. אבל כל מי שרואה את הסרט הזה, ויש לו אפשרות להשפיע על החלטותיה של מדינת ישראל, אז חשוב שהדבר הזה יגיע אל מקבלי החלטות במדינה, כדי שישבו אחד עם השני ויתקסו עצה מה לעשות כדי לסייע לאותם מסכנים באיראן, לפעול כנגד המדינה, לפרק אותה. כי ברגע שאיראן מתפרקת, כמו מה שקרה לברית המועצות, כמו מה שקרה ליוגוסלביה, כמו שקרה לצ'כוסלובקיה, שהתפרקו על פי מפתח אתני, וזה בהחלט יכול להיות גם באיראן. ורק להזכירכם, אף אחד מהפרשנים ומהמדענים ומהחוקרים לא דיבר על פירוקה של ברית המועצות לפני שזה אכן קרה מול העיניים. אנשים לא צפו את זה, לא חשבו שזה יכול לקרות, וזה קרה. ולכן גם מי שהיום אומר, לא, איראנים, באיראן זה לא יעבד, קצת צניעות, אולי זה כן יקרה. וזה יקרה בהפתעה. אז הנה עכשיו, זה לא הפתעה למי שרואה את הסרטון הזה, ומי שיש לו אפשרות להביא את זה למקבלי החלטות במדינת ישראל, אנא עשו את זה, מכיוון שייתכן מאוד שמדינת ישראל יכולה לעזור, לסייע, לדחוף, לקדם את כל התהליך הזה. אינני יודע איך, ואין לי מושג אל מי לפנות ואיך לפנות. אבל בהחלט ייתכן מאוד שישראל תמצא דרך לסייע לפירוקה של איראן, כי אם זה אכן יקרה, כל המצב המזרח תיכוני ישתנה בצורה רדיקלית. חיזבאללה יאבד את מקור הכוח שלו. בסוריה האיראנים ילכו לזזל. מעיראק הם יעזבו אותה לנפשה. תימן תגיע סוף סוף למנוחה ולנחלה. עזה בלי איראן לא שווה הרבה. ובישראל הרבה מאוד עניינים שקשורים לאיראן ואיראן ירדו מסדר היום. וכך זה צריך לקרות. גם העולם ינשום לרווחה אם איראן מתפרקת והופכת להיות לאיזושהי מובלעת פרסית באמצע היבשת שאין לה כוח לשום דבר. וגם תראו, זה לא יהיה תהליך של שלום. הפרסים לא ייתנו לדבר הזה לקרות. זה יהיה דומה יותר ליוגוסלביה מאשר לצ'כוסלובקיה, שזה היה בצורה מושכלת ויפה ונחמדה בין הסלובקים והצ'כים. האיראנים ילחמו, זאת אומרת, הפרסים ילחמו על ההגמוניה שלהם ועל השליטה שלהם בעמים האחרים. זה ברור. והעמים שם יודעים שחירות איננה נמסרת בחינם. על חירות צריך להילחם. וכשנלחמים, כן, יש אבדות. ויש דם נשפח ברחובות, ללא ספק. הם יודעים את הדבר הזה, ואלה שמדברים על זה, מוכנים אפילו לשלם את המחיר. מה לעשות? חירות נקנית, חירות לא ניתנת. חירות נלקחת בכוח ממי שמחזיק אותה, כדי לא לתת אותה למי שסובל מאי, כן, אי חירות. גבירותיי ורבותיי, בואו נחכה ונראה, 16 למרץ 2022, שאגב במקרה, לחלוטין במקרה, באותו ערב שזה אמור להתחיל, אנחנו נקרא במדינת ישראל, או בעם היהודי, נקרא את מגילת אסתר, זה ליל פורים. האם רווח והצלה יעמדו ליהודים, כפי שקרה, כן, בשושן הבירה לפני יותר מ-2000 שנה, אני לא יודע, אבל זה קואינסידנס בצורה, כן, שיצא בצורה כזאת שאין לי מושג איך זה קרה, אבל זה מה שאמור להיות ב-16 למרץ 2022, ונקווה שהדברים אכן יהיו כמו שאותם אנשים מתכננים. זה לא ייקח יום, זה לא ייקח יומיים, זה לא ייקח, ייתכן אפילו שיקח שנה של בלגן פנימי בתוך איראן, אבל כשהמדינה הזאת תשקע לתוך מערבולת של דם ואש ודמעות, ייתכן מאוד שגם כך או אחרת יגיע לקיצו הפרויקט הגרעיני הצבאי של איראן. תודה רבה.